מה זו מסה? מסה זה כמות החומר שיש בגוף כלשהו. לא מדדים מסה בעין, אלא באמצעות מאזניים. יחידות המידה של מסה הם גרם, קילוגרם. לדוגמה תפוח, 150 גרם. חשוב לזכור, מסה שונה ממשקל. משקל משתנה לפי הכוח שמפעיל המקום, למשל על כדור הארץ או הירח. מסה לא משתנה, גם אם אנחנו נעים, רצים או טסים. המסה כן משתנה אם מוסיפים או מחסירים חומר. בואו נזכור, מסה שווה כמות החומר, מודדים עם מאזניים, והיא לא משתנה ממקום למקום. כדור הארץ שוקל יותר כל שנה בגלל מטאורים שנופלים. המסה של האוויר? כן, גם לאוויר יש מסה. מסה זה לא רק דברים מוצקים, גם נוזלים וגזים. וזהו, עכשיו אתם יודעים מה זה מסה. ואם הסרטון הזה העביר לכם משהו, אפילו חצי גרם של עניין, תעשו לייק, תירשמו לערוץ ותכתבו בתגובות מה המסה של החטיף האהוב עליכם.